שלום וערב טוב לכם, אנחנו כאן במשדר המרכזי עד השעה 9 עם כל העדכונים וההתפתחויות. אנחנו פותחים עם עדכוני הקורונה כמובן. משרד הבריאות הוציא הבוקר עדכון על נתוני התחלואה בארץ, מהם עולה כי 31 ישראלים נוספים הובחנו ביממה האחרונה כחולי קורונה. על פי הנתונים עד כה 237 נפטרים, ונכון עכשיו יש בישראל 5,808 חולים פעילים. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, אנחנו עם תמונת המצב שלך, ואולי עם סיכום ההנחיות או ההקלות שהעביר אתמול ראש הממשלה נתניהו לציבור. כן, ערב טוב. אם כן, תמונת המצב עדיין מעודדת מאוד. מספר החולים עומד על כמה עשרות בודדות בלבד, וזו השעה שאנחנו יוצאים היום למעשה, יצאנו למתווה החדש, לשגרת הקורונה הסגולה, כאשר הממשלה מאפשרת לנו, כבר מבטלת לחלוטין את מגבלות המרחק, אפשר לצאת לכל מקום, אפשר גם לצאת לטייל, שמורות הטבע נפתחות לציבור, קניונים ביום חמישי הקרוב ייפתחו. יש היום במסיבת עיתונאים ובתדרוך לציבור שעושים משה בר סימנטו, מנכ"ל משרד הבריאות ובכירי המשרד ביחד, הם מסבירים על מהו אותו מתווה וכיצד עלינו, חובה לציבור להישמר ולדאוג כדי שהקורונה לא תחזור שוב פעם לחיינו, כאשר הם מבחינים בין שלוש סוגי אוכלוסיות. אוכלוסייה שהיא בסיכון רגיל, אנשים צעירים ללא מחלות רקע, שהם יכולים לצאת לחופשי, אבל להישמר כמובן על הריחוק החברתי ועל המסכות. יש את האוכלוסייה שהיא בסיכון, והם צריכים להיזהר שלא לצאת שלא לצורך, ועדיף להם להישמר כמה שיותר בתשומת לב יתרה. והאוכלוסייה השלישית, מעל גיל 70 ומעלה, 75 גם, עם מחלות וכל מיני הנחיות, הגדרות ספציפיות, שלהם ההנחיה וההמלצה היא להישאר לחלוטין בבית ולא לצאת, למעט מאוד מאוד ביציאות מהבית. כאמור, כן. לשגרה ארוכה מאוד, שאני מאוד מקווה שתלווה אותנו חודשים, כי אם היא לא תלווה אותנו חודשים, זה אומר שאנחנו נמצא עצמנו מהר מאוד במציאות האחרת, והיא חזרה לסגר ולמראות ולתחושות שליוו אותנו בשבועות הקודמים. כן, לפחות הייתה נקודת אור לסבא וסבתא שאפשר שוב לראות אותם. אבל עדכון נוסף שלך יאיר, בתום דיון שנערך אתמול במלל, סוכם על ביטול החיוב האוטומטי לבידוד במלוניות, אותן מלוניות הבראה לשבים מחול, ככל הנראה. כן, הסיבה היא סיבה כלכלית. למעשה, כל חודש של הפעלת המלוניות עולה למדינה כרבע מיליון שקלים, כרבע מיליארד, 250 מיליון שקלים. אלו עלות מאוד מאוד גבוהה, וגם כבר בהתחלה הייתה מחלוקת על כך. בעיקר עשו את זה בגלל כלי התקשורת שביקרו כיצד ייתכן שאלפים ומאות נוחתים בישראל והולכים לבתיהם, והייתה דרישה ציבורית מאוד מאוד גדולה לפתוח את המלוניות. מדובר בעלות מאוד מאוד יקרה, וגם אני אישית נחשפתי לא מעט תלונות מצד מבודדים בבתי המלון שהרגישו שקולים אותם בצינוק, לא נותנים להם לצאת, שומרים עליהם, משל היו בתוך כלא. וככל הנראה, ברגע שיש גם לממשלה יכולת לעקוב ולאכן, ויש גם ביקורת של המשטרה אחר המבודדים שנדרשים להישאר בבתיהם עם הנחיתה מחול, וגם אנחנו רואים למקביל ירידה במספר הישראלים ששבים ארצה, הכיוון הוא בממשלה להחזיר את הבידוד, 14 יום בידוד שנדרשים כל מי ששב מחול, לעשות אותו בישראל, בבתים הפרטיים שלהם, אלא למעט אם יש כאלו שלא מסוגלים או שאין להם את התנאים הנכונים והבטוחים לבידוד ביתי, אז הם אלו, אני מניח, שיופנו ויוכלו עדיין לקבל את השירותים של הבידוד במלוניות. כן, חשוב מאוד, ובשורה טובה גם לעולים החדשים שממשיכים להגיע לכאן לארץ. רק היום 18 עולים חדשים מניו יורק. יאיר קראוס, תודה רבה לך על העדכון הזה, אנחנו עוד נשוב אליך לקראת השעה 8. תודה. כן, עכשיו אנחנו עוברים לעניינים כלכליים, ומצטרפת אלינו דנה זטלאוי כהן, ראש חטיבת המיסים בקבוצת אני שולמן, ואת גם יועצת מס. שלום, ערב טוב. ערב טוב, איתן. למעשה יש היום איזושהי בשורה לעצמאים, אומר יושב ראש רשות המיסים, שמי שרוצה לגשת, להגיש לאותו מענק בפעימה השנייה, יוכל להגיש את אותו המענק ולקבל את הכסף בתוך יומיים, כך הוא אומר. אתם מרוצים מההסדר הזה? אני אומר לך מה, ליטל, אני רוצה להתייחס לדברים שאמר אתמול ראש הממשלה במסיבת העיתונאים. באמת עושה רושם שראש הממשלה מבין שהוא, אמנם, דיברתי על זה גם בפתח המהדורה, הוא אמנם מבין שאת המשבר הבריאותי הוא ניצח,
אבל הבירוקרטיה ניצחה את המגזר העסקי. ומה שקורה זה שהממשלה אישרה תקציבי עתק, באמת, תקציבים שהם יוצאי דופן, אבל הפקידות הייתה עסוקה בלמצוא עוד סעיפים ועוד בירוקרטיה, שגרמו לכך שלמעשה בעלי עסקים עד היום, שצברו מאות ואלפי שקלים של הפסדים, עד היום אנשי עסקים לא קיבלו שקל אחד לחשבון הבנק. עכשיו, מה שנאמר אתמול במסיבת העיתונאים, זה לא משהו שהוא חדש, זה משהו שהוא היה ידוע מראש. ראש הממשלה באמת בגילוי נאות ובאומץ רב הודה שבעלי העסקים הקטנים והבינוניים, השולמנים למעשה, הם המגזר שנפגע באופן הכי משמעותי ממשבר הקורונה. והוא הציע את המודל האמריקאי למעשה. עכשיו, המודל האמריקאי בא ואומר... שמה הוא בעצם המודל האמריקאי? המודל האמריקאי בא ואומר, נפגעת, תבקש פיצוי, תקבל. אבל מה? המודל הישראלי בא ואומר, נפגעת, תבקש את הפיצוי, תקבל, אבל. אבל אתה כפוף לקריטריונים כאלה ואותיות כאלה. ובודקים גם כמה בן הזוג שלך מרוויח, והאם אתה עומד בתנאים, וכמה נכון, הרווחת בשנה הראשונה, שעברה. בדיוק, בפעימה הראשונה באמת בדקו, גם הגבילו את ההכנסה של התא המשפחתי יחד עם בן הזוג. בפעימה השנייה זה לא יהיה. אבל מה שקורה זה... היום אמורה להיפתח האופציה באזור האישי, באתר רשות המיסים, להגיש את הבקשה למענק השני, לפעימה השנייה. אנחנו התחלנו לדבר בשפת הפעימות. כן. אז באמת, נכון לרגע זה עדיין אי אפשר לעשות את זה. אני מניחה שזה יקרה בשעות הקרובות. צריך להבין שרשות המיסים היא זו שבאמת מתפעלת את כל הדבר הזה, והם כפופים לאלף למערכת טכנולוגית מסוימת ולזמן שהוא מאוד מאוד מגביל. השאלה היא בעצם מה אתם דורשים מהמדינה, איזה פיצוי לעצמאים כן יספק אתכם, כי אנחנו רואים את אותן הפגנות של חברי אני שולמן מדי שבוע, הפגנות מוצדקות יש לומר, כי יש כאן עוול של שנים שנעשה לעצמאים, אם זה מחסור בדמי אבטלה וימי מחלה, והעובדה שהם נשארו בלי כלום בסופו של יום. נכון. אז כשאתם נפגשים עם נציגי האוצר, הנציגים שלכם, נציגי האוצר, מה אתם דורשים? איזה פתרון יניח את הדעת מבחינתכם? אז נכון, אז קודם כל, באמת, המצוקה של בעלי עסקים היא לא נולדה בתקופת הקורונה, היא נולדה הרבה לפני כן. ועל הרקע הזה, למעשה, קמה התארגנות גם של אני שולמן. מה שאנחנו מבקשים, זה קודם כל לבטל את מרבית הקריטריונים שקיימים בפעימה השנייה, גם הראשונה, השנייה וגם השלישית. לדוגמה, יש קריטריון שהוא מאוד מאוד מהותי, שדורש להוכיח ירידה בהכנסות של מעל 25%. עכשיו, הקריטריון הזה גורם לכך שמעל 50% מבעלי העסקים פשוט לא יקבלו את הכסף שלהם, לא יקבלו כלום מהמדינה. עכשיו, גם מי שיקבל, מרבית מהם יצטרכו להחזיר. בפעימה השנייה אנחנו צריכים להוכיח ירידה במחזור ההכנסות בין החודשים מרץ עד יוני. אז, ואנחנו צריכים להצהיר את זה מראש, זאת אומרת, בזמן שקיבלנו את המענק אנחנו צריכים להצהיר. אז בואי נניח שאנחנו יכולים לחזות מה יהיה המחזור שלנו במאי-יוני. מה שאנחנו לא יכולים דרך אגב, אבל נניח שכן. אבל יש מצבים מסוימים, כמו אנשים לצורך העניין שעובדים בשיטת שוטף פלוס 60 או 90, שהיום בחודשים האלה למעשה מקבלים תשלום על הכנסות של, על עבודה שהם ביצעו בחודשים ינואר, פברואר כן. וכולי. אז זה לא באמת שהם לא נפגעו, הם פשוט לא הצליחו להוכיח ירידה בהכנסות, אבל לא בגלל שלא הייתה ירידה בהכנסות. כן. יש דוגמה מאוד, מאוד רלוונטית לנשים, לדוגמה אישה שבשנה שעברה, בשנת 2019, הייתה בחופשת לידה בתקופה הזאת, אוקיי? חטאה במרכאות, הייתה בחופשת לידה. וגם ככה ההכנסות שלה היו מאוד נמוכות, ועכשיו היו... היא לא יכולה להוכיח בדיוק, ירידה בהכנסות. בדיוק, העסק היה סגור בזמנו, וההכנסות שלה לצורך העניין היו אפס, אוקיי? היום היא נפגעה מאוד, היא מקוסמטיקאית, היא נאלצה לסגור את העסק שלה ולא לעבוד. אבל היא לא תוכל להוכיח ירידה בהכנסות. אז יש באמת מגזרים שלמים של בעלי עסקים שפשוט ימצאו את עצמם מחוץ למתווים ולא יקבלו שום דבר בשלושת הפעימות. ונציגים שלכם נמצאים במסע ומתן, בסוג של הידברות, בסוג של קשר עם נציגים מהממשלה וממשרד האוצר, מהאנשים שמנהלים ומחליטים בסופו של יום מה יקרה עם ציבור העצמאים? אנחנו, תראי, יש לנו, אנחנו עובדים בשני מסלולים. קודם כל במסלול של הלחץ הציבורי, שבמבחן התוצאה הוא באמת עובד, כי אנחנו התחלנו עם תקציבים שהם באמת מצחיקים, ובכל הפגנה ראינו שהתקציבים עלו, ובאמת הפעימות, הקריטריונים הורחבו.
וכן, יש נציגים מטעמנו שיושבים ודנים עם החבר'ה של משרד האוצר. זה משפיע? לומר לך שאנחנו מרוצים? לא. אנחנו באמת בקהילה של אני שולמן רואים את כל שיטת הפעימות כבאמת אלבון להפסדים, להפסדי העתק של המגזר העסקי. אז מה הצעד הבא מבחינתכם? הצעד הבא, קודם כל אנחנו צריכים לעזור לבעלי עסקים לצלוח את המשבר הזה וכמה שיותר מהר. אנחנו, קבוצת אני שולמן, היא מונה היום מעל 200 אלף בעלי עסקים. זו הבמה הכי משמעותית שאליה צפים, את יודעת, בעיות וסיטואציות שאנשים נתקלים בהם, ואנחנו מנסים לפתור להם את זה ממש ברמה הפרטנית. מעבר לזה, אחרי שאנחנו עוברים את משבר הקורונה, חשוב לנו מאוד לקיים איזשהו שיח מול ראש הממשלה או מול כל נציגי האוצר, ולעשות פה חקיקה מתקנת למען המגזר העסקי. זה משהו שחייב... לעוול של שנים רבות, אגב, לא רק... זה עוול שקורה מקום המדינה. את יודעת, אני לא מדברת לא ימין ולא שמאל. כל ממשלות ישראל פשוט קיפחו את המגזר העסקי בצורה שהיא בלתי נתפסת. כן, לא נותר לי אלא להסכים. דנה זטלאוי כהן, תודה רבה לך שהגעת אלינו. תודה. עכשיו אנחנו לתחקיר המיוחד של ערוץ 20. בחסות משבר הקורונה, מבססת הרשות הפלסטינית באמצעות תנועת הפתח את אחיזתה במזרח ירושלים. פעילי שטח של ועדות החירום כהגדרתן פועלים בשכונות במזרח העיר ואוכפים את הנחיות הרשות הפלסטינית באמצעים אלימים. כל זאת, על אף שמדובר בשטח תחת ריבונות ישראלית מלאה. הנה קטע מכתבה של פרשננו לענייני ערבים ברוך ידיד, שתשודר כאן הערב במשדר אחרי השעה 8. הנה. فلسطين تاج على الراس في العين وفي قلوب الناس عشق المجروح جوا الروح مع الله. מאז החל משבר הקורונה, מפגינה הרשות הפלסטינית פעילות רבה מאוד בשטחי מזרח ירושלים ובניגוד להסכמים. במסגרת זו אף שלחה הרשות את השר לענייני ירושלים מספר פעמים אל בתי החולים במזרח העיר. אנחנו נוואג'ה כמה יוואג'ה العالم وفلسطين هذا الوباء الخطير وباء كورونا, ولكن في نفس الوقت ايضا نحن مستمرين في مواجهة الاحتلال الاسرائيلي وهذه الهجمة. את עיקר הפעילות מטעמה של הרשות מובילות ועדות החירום של הפתח שקמו ערב המשבר. אלו למעשה משמשות כשלוחה של הרשות בכל האמור לטיפול בקורונה במזרח ירושלים. הוועדות האלו פועלות בשטחי C ובמזרח העיר, במקום בו אסורה פעילותה של הרשות הפלסטינית. הרשות הפלסטינית ממשיכה בהסתה נגד ישראל ומגייסת לשם כך גם את המסגדים בהר הבית, שהפך בשנים האחרונות לסוגיה הנפיצה ביותר בסכסוך הערבי-ישראלי. בימים בהם סוגיית הריבונות עולה על הפרק, עלולה ירושלים להפוך שוב למוקד האימות המרכזי הבא, ויש להניח שוועדות החירום של פתח ישחקו בו תפקיד מרכזי. כן, מטריד, וזה רק קטע מהכתבה שנשדר כאן בהמשך המשדר. אנחנו לעניין הבא. מרכז המעקב הסורי לזכויות אדם מעדכן הבוקר כי בתקיפה אמש באזור אל מיידין שבמזרח סוריה, אותם מייחסים כעת לראשונה לישראל, מתו לפחות 14 בני אדם בעלי אזרחות איראנית ועיראקית, בהם גם גורמים המשתייכים למיליציות הנאמנות לאיראן בסוריה. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, מה אנחנו יודעים על התקיפה הזו? שוב, כפי שאמרת, לפי הפרסומים הזרים, מדברים בתקיפה נוספת של מכון מחקר מדעי באזור חלב, וזה מצטרף לשורה של תקיפות, חלקם היסטוריות יותר וחלקם היסטוריות פחות, אבל מה שאפשר לספר גם הערב הזה, שזה רק חלק קטן ממה שבאמת מתבצע שם במרחב הגדול הזה שנקרא סוריה. אנחנו משוחחים עם גורמים ביטחוניים במערכת הביטחון, והם מספרים לנו הערב הזה כי האיראנים מתחילים לצאת מסוריה בחזרה למקומות שבהם הם באו מהם. וזה אומר שני דברים. ראשית, שהלחץ שמופעל עליהם, אם זה באמצעות התקיפות, מי שלא עושה אותו, עושה את זאת, זה חלק ראשון. דבר השני, גם הסורים בעצמם מבינים שמה שאיראן הייתה בעבר כנכס בשבילהם, שעזרה להם בשיקום, בעברת ציוד, בעברת תחמושת, היא הופכת עכשיו להיות לנטל. אנחנו שמענו גם את שר הביטחון היום, נפתלי בנט, מדבר על הנקודה הזאת. כן, בואו נראה.
את זה, יהיה לנו בהמשך. יהיה לנו בהמשך, ואתה גם מעדכן היום שלראשונה מאז שאיראן נכנסה לסוריה, היא מצמצמת כוחות או מצמצמת בסיסים. נכון, אם דיברנו לפני רגע על האנשים שלה, והזכרנו גם את הדוגמה הזאת עכשיו בכתבה, וראינו עכשיו בידיעה גם שלך של 14 הרוגים בתקיפות הללו, אפשר לראות גם נתונים נוספים. מתמונות הלוויין שאנחנו מקבלים, עולה תמונה שהאיראנים מנסים ומצליחים לדחוק אותם גם בתחום הבסיסים שלהם. לא רק כמות האנשים שלהם הולכת ופוחתת בצורה משמעותית, גם כמות הבסיסים שלהם הולכת ויורדת. נכון שזה בשלב הראשון לאורך גבול ישראל-סוריה, באזור של רמת הגולן וב-20-30-40 קילומטרים הקרובים, אבל זה גם רחוק מאשר מהתחומים הללו. כן. מה באשר לעיראק? שם זה יותר דברים של ארצות הברית. בוא נשמע את שר הביטחון, נפתלי בנט. אנחנו נחושים, אנחנו נחושים יותר. נגיד לכם למה. בשביל איראן, סוריה זו הרפתקה רחוקה מהבית, 1,000 קילומטר מהבית, גבול רמת הגולן. בשבילנו זה החיים. אנחנו הרבה יותר נחושים, וחיילים איראנים שבאים לאדמת סוריה ופועלים באדמת סוריה, דמם בראשם. הם מסכנים את חייהם, משלמים בחייהם, וימשיכו ביתר סט. אנחנו לא נוותר ולא נאפשר הקמת בסיס איראני קדמי בסוריה. כן, קובי. כן, אז באמת הדברים האלה של בנט מלמדים על כך שישראל נחושה בדעתה, לא יודע מי שעושה את התקיפות, יכול להיות שמישהו עושה את זה עבורה, אבל ישראל נחושה בדעתה, והיא באמת בתיאום מושלם, גם עם האמריקנים, שעכשיו רואים את הנושא של עיראק במרחב הזה כבבת עינם, לכן אנחנו לא מתעסקים מהנושא הזה של עיראק, הוא גם רחוק מאיתנו, גם הרוסים, שעכשיו מאוד בקסר בלשון העם, כמו שצייר לי זה היום אחד האלופים, עם הסורים, מאפשר את העובדה הזאת להרחיק את האיראנים מתוך סוריה, וגם הסורים עצמם מבינים שזה לא מקומם של האיראנים יותר להיות בשטחם. כן, ועניין נוסף איתך, קובי, המכון הביולוגי ומשרד הביטחון, מעדכנים על איזושהי התקדמות או פריצת דרך במציאת נוגדן לנגיף הקורונה. כן, אז כבר הערב הזה מנסים לשדר עסקים כרגיל. זה החל אמש בשעת לילה מאוחרת, כאשר יוצאת הודעה מלשכת שר הביטחון, שוב נפתלי בנט על כך ששלשום, וגם במהלך השבת נמצאה הנוסחה המדעית איך תוקפים את נגיף הקורונה, כלומר נוגדן. היום עשו את זה בתוך צלוחית. יכול להיות שבאמת מה שנכון לצלוחית, ועשו לכך כמה וכמה ניסיונות בשבת, יכול להיות שמה שנכון לצלוחית לא נכון לבעלי חיים או לבני אדם. את זה יבדקו. אבל בהחלט הערב הזה, אחרי כל הביקורות שהיו במשך כל היממות האחרונות, והיו יממות ארוכות שם, כולל מביקור של נתניהו שם לפני כחודש ימים, אתם לא באמת עושים את העבודה שלכם בצורה המושלמת, אתם הייתם חייבים הרבה כסף, לכן סיפרתם את כל הדברים הללו. הערב הזה יוצאת הודעה מאוד מסודרת ממשרד הביטחון שאחראי על המכון הביולוגי מנס ציונה. הפריצת הדרך הזאת היא מאוד משמעותית. היא פריצת דרך עולמית. כלומר, הוא מוציא את ההודעה הזו אולי בגלל הפרסום של עקיבא נכון. ביגמן מישראל היום, שמפרסם שאותו מכון ביולוגי עמד בפני פשיטת רגל, והיה זקוק ל100 מיליון שקלים מתקציב הממשלה לעניין הזה. להישאר פתוח למעשה. ונכון. וגם עצם העובדה שהם מקבלים את האישור הפורמלי, גם מחברות מסחריות, וגם ממרכזי הפטנטים ברחבי העולם, כדי לרשום את פריצת הדרך הזאת. זה לא סתם אמירה שיכולה לעבור ככה כסדר היום או לסדר היום, אלא אמירה מאוד משמעותית. זה לא אומר שמחר בבוקר יש לנו את הנוגדן הזה, אבל עצם העובדה שיש לנו כאן פריצת דרך משמעותית, רק משפט אחד נסביר, זה בין התרופה לבין החיסון. זה שלב באמצע. מאוד מתקדם לכיוון החיסון. ברגע שיצרכו את החיסון, זה בהחלט יעזור לכלל 9 מיליארד אזרחי העולם. כן, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה. תודה לך. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, אנחנו ממשיכים עם הלחימה בסוריה והאחיזה האיראנית באזור, ואומרים עכשיו שלום וערב טוב לפרופסור אייל זיסר. שלום, ערב טוב. פתאום הם יגלו פרופסור זיסר, אתה שומע אותי? כן,
פרופסור זיסר? אוקיי. אנחנו נחזור אליו בהמשך, הוא עוד לא שומע אותי, אבל קובי, אתה כאמור הרחבת לנו בעניין הזה את העובדה שהאיראנים למעשה מתחילים לצמצם בסיסים ולפנות עמדות. כן, ומה שלא דיברנו, ואנחנו רואים את זה גם בכותרת בצורה מאוד מובלטת, זאת בדיוק הנקודה שממנה חוששים הסורים. ברגע שנפגעת איזושהי שיירה, שגם היא התמעטה בצורה משמעותית ביותר, וברגע שאמצעי ההובלה, אמצעי המטען, מאוד מאוד דוללו, כלומר אפשר לראות גם כאן בצורה מאוד משמעותית כיצד יורדת כמות הברחות הנשק מאיראן לסוריה, כאשר המטרה המרכזית היא גם להגיע לחיזבאללה וללבנון, ישנה ירידה משמעותית גם בטיסות המטען באוויר, וישנה ירידה משמעותית גם בשיירות הרכב, וזה פחות הטריד את הסורים. כיוון שאמרו שיירות התקפנו ותמשיכו לתקוף כל מי שיתקף אותם. ברגע שנפגעים שם איראנים, ולצידם גם סורים, וזה קורה לא אחת ולא שניים בחודש וחצי האחרונים, הסורים מוחים על כך, הולכים לבני בריתם הקודמים הרוסים, אבל מכיוון שהרוסים כבר עכשיו לא ביחסי ידידות מאוד טובים עם הסורים, כיוון שהם טוענים שהמשטר של אסד הוא מושחת, לא פחות מהמילים הללו נמצאות על השולחן, וגם בעיתונות הרוסית, אז האיראנים, הסורים מוצאים את עצמם, עומדים נבוכים. כן. זה לא אומר שהם לא יגיבו ביום מן הימים, לכן גם צהל, מערכת הביטחון נערכת לתגובה. כל מערכת ההגנה שלנו עומדת ומוכנה לכל תרחיש שלא יהיה. כן, אז אנחנו רוצים לצרף עכשיו לשיחה את פרופסור יעל זיסר, מזרחן, אוניברסיטת תל אביב. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז כמו שאומר כאן קובי, איראן למעשה מצמצמת בסיסים. האם טהרן משחררת את האחיזה שלה בסוריה? לא, אני לא בטוח. את יודעת, כאזרח ישראלי ששומע את שר הביטחון שלו מודיע ביום אחד שהוא מצא פתרון לקורונה ושהוא גירש את איראן מסוריה, אז בואו נעזוב את ההצהרות. אני חושב שצריך להמעיט בהן. צריך להעמיד גם בהצהרות שמקשרות את ישראל ישירות למה שקורה בסוריה, וצריך לתת למעשים לעשות את שלהם. אני חושב שחשוב שישראל מבהירה שהיא נחושה, אני חושב שחשוב שישראל, והיו על כך הודעות לאורך השנים, פועלת, אבל צריך להבין שלצד הפעולות שלנו יש גם מציאות אחרת בשטח. כן. איראן היום נמצאת במשבר כלכלי, נוסף למשבר הכלכלי גם משבר הקורונה, ארצות הברית חיסלה את קאסם סולימני, כלומר יש כאן מערכת שלמה של דברים שמביאה אותנו ליום הזה, אבל זה לא הסוף. בניגוד למה שבנט אומר, סוריה זה לא 1,000 קילומטר מאיראן ולא חשובה לאיראן, איראן שלחה לשם כוחות ולחמה לצד בשאר אל-אסד משום שהיא רואה בסוריה קו הגנה קדמי על איראן. איראן לא השקיעה מיליארדים של דולרים ואלפים של הרוגים מבניה כדי ככה יום אחד ללכת ולעזוב את סוריה. הם לא אמרו את המילה האחרונה. את הדבר הזה אנחנו צריכים להביא בחשבון. כן, יכול להיות שישראל או מדינות אחרות שיש להן אינטרס לתקוף באזור מזהות חולשה איראנית, או שאולי ישנה דווקא פעילות מואצת באזור מצד טהרן בזמן שהעולם יחסית מנומנם? לא, יש חולשה איראנית. קודם כל, איראן שקועה עד צוואר בבעיות הקורונה. דבר שני, יש לה משבר כלכלי. דבר שלישי, חיסולו של קאסם סולימני, המוח, המנוע מאחורי המעורבות האיראנית במזרח התיכון, אני חושב שהשפיע. אנחנו רואים ש... לא, אף אחד לא נכנס על הלעליים שלו, אנחנו רואים בעיה. כשמדברים אגב במקביל, כשמדברים במקביל גם פרופסור זיסר על הידרדרות ביחסים בין רוסיה למשטר אסד. אני גם בעניין הזה לא זה שאיזה פרשן בעיתון או בבלוג רוסי אמר שאסד מושחת, כן, המשטרו של פוטין הוא, אם פוטין ישתעל, אסד לא יהיה בשלטון. אז ככה שאני לא חושב שהרוסים עוזבים את סוריה ולא נטשו את בשאר ואין להם תחליף כרגע לבשאר. זה באמת מעניין מה שקורה שם, אבל אני חושב בשאר מרגיש קצת יותר בטוח, אז זה קצת יותר בטוח ללכת לאיראנים ולהגיד אנחנו חברים, אנחנו לא ניפרד,
אבל אל תכניס אותי לצרות, והנוכחות שלכם בהיקף שאתם רוצים לא מתאימה לי. אני חושב שגם הרוסים מהרגע הראשון לא התלהבו, וגם עודדו בקריצה את הפעילות הישראלית בסוריה. אז כל הדברים האלה מביאים לזה שאיראן מורידה ראש. אבל היא לא עוזבת את סוריה, יש לה עוד נוכחות בסוריה, המשטר הסורי צריך עדיין את הלוחמים האיראנים ואת לוחמי חיזבאללה ואת הסיוע. כלומר, זה סיפור ארוך, זה סיפור מורכב. אני חושב שהיו לישראל הישגים לבלום את הניסיון האיראני לבנות בסיסי טילים ולפרוס מטוסים ולפרוס צי. זה הישג מאוד משמעותי שמנענו את זה. אני חושב שזה הישג משמעותי שאנחנו מקים אותם כל פעם שמנסים להעביר נשק לחיזבאללה, אבל הם ממשיכים להעביר, ולחיזבאללה יש כבר את ה-150,000 טילים שלו. מקים אותם מכורה, כן. וזה הישג שאנחנו מחרסמים בנוכחות. אבל כן, אז זה הישג שאנחנו מחרסמים, אבל זה לא זבנג וגמרנו, ובטח לא הצהרה כזו או אחרת של בכיר במערכת הביטחון מסלקת את האיראנים מכאן. יש להם עוד עשרות אלפי לוחמי מיליציות שנמצאים על אדמת סוריה. בשאר רוצה אותם לא פחות משהם רוצים אותו, אם כי הוא רוצה אותם בצורה אחרת. אז זה סיפור ארוך, צריך כאן, כמו עם הקורונה, כן? עוד לא מצאנו, כן. למרות הכרזת שר הביטחון, עוד לא מצאנו פתרון לקורונה כאן היום ועכשיו. כן. צריך להיות נחושים ולהבין שזה סיפור ארוך ולהתמיד בו. כן, עוד לא מצאנו פתרון, ולצערנו גם עוד לא הגיע שלום עולמי בעקבות המגפה הזו. פרופסור אייל זיסר, תודה רבה לך. תודה. תודה. תודה רבה גם לך, קובי פינקלר. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים עם המשדר המרכזי. שוב שלום וערב טוב לכם. אנחנו ממשיכים עם החלק המרכזי של המשדר, תמונת מצב הקורונה בישראל. נכון להיום 31 ישראלים נוספים הובחנו ביממה האחרונה כחולי קורונה על פי הנתונים. המגפה גבתה את חייהם של 237 חולים, ונכון עכשיו יש בישראל 5,808 חולים פעילים. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, אנחנו עם העדכון שלך, כאמור, בצל אותן הקלות של הממשלה. כן, כאמור אנחנו רואים את המגמה שנמשכת של יותר אנשים מבריאים, יותר חולים מבריאים מהקורונה מאשר נכנסים לאותו מעגל, וזה בעצם מה שבמשך כל החודש וחצי, חודשיים האחרונים נחלו לכך, שיותר, בוא נשווה את זה אולי, לדלי, ככל שיותר ויותר מים נכנסים לדלי, ככה הוא עולה אגדותיו, וקשה לשלוט במה שקורה בתוכו, וברגע שהכניסה לדלי היא יותר מאוזנת, מפוקחת, ככה ניתן לשלוט בקורונה. היה, מחזיר אותה חודש וחצי לאחור, פתחו בית חולים שדה, בית חולים צבאי, בתוך 8 ימים בחיפה, כהכנה למאות ואלפי חולי קורונה, גם אלפי מונשמים. אנחנו ברוך השם לא הגענו למקום הזה, ואפשר לציין זאת כהצלחה כבירה, בטח אל מול מדינות אחרות, אבל עדיין, ליטל, זה לא אומר שלא נגיע חליל למקומות הללו. יש עדיין גלי תחלואה נוספים שחוששים מהם, רואים מה קורה במדינות אחרות, וגם מבינים שאנחנו אמנם מתחילים את הקיץ, אבל כבר חושבים מה קורה בעוד כחצי שנה, כשנחזור לחורף, ויד איתה מתלוו מגפות השפעת ומגפות הווירליות העונתיות, כך שבוודאי שמדינת ישראל תעמוד מול אתגרים שעוד נכונים לה בכל הטיפול עם מגפת הקורונה. שמענו גם אתמול בלילה כבר, וגם הבוקר, דיווחים מהמכון הביולוגי ומשרד הביטחון על התרופה החדשה שהם מאותתים כי הם מצאו לטיפול בקורונה. גם לכך צריך להתייחס אומנם בשמחה ובאהדה, מדובר בפיתוח ישראלי ובבשורה ישראלית שבכל העולם מנסים להגיע לאותה תוצאה, אבל עדיין היום שבו נראה תרופה ודאית ונדע שאותו פתרון, אותו פריצת דרך, אותה פריצת, כן. פריצת בדרך עוד רחוק במכון הביולוגי, היא עוד רחוקה ועוד יש לבחון אותה. שמענו גם רק לפני חודשיים את מכון מיגל בקריית שמונה שהתהדר שבתוך 8-10 שבועות ימצאו חיסון לקורונה. הנה עברו 10 שבועות וגם יותר וחיסון לקורונה לא נמצא. כן, יאיר קראוס, מקור ראשון, כאמור הכל תלוי רק בנו ובהישמות שלנו לחוקי הריחוק החברתי. תודה רבה לך, תודה. כיף טוב.
אנחנו ממשיכים עם עניינים פוליטיים. הליכוד וכחול לבן הסכימו להכניס כמה שינויים בהסכם הקואליציוני בעקבות הביקורת שהשמיעו שופטי בגץ בדיון אתמול שנמשך 9 שעות. סעיף הקפאת המינויים יקוצר מחצי שנה ל3 חודשים. כמו כן תבוטל הקפאת החקיקה. מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז אתמול נתניהו איים ואמר שכל שינוי למעשה בהסכם הקואליציוני יענה בתגובה, יגרור, עשוי לגרור את ישראל למערכת בחירות רביעית, והיום אנחנו רואים שכחול לבן והליכוד יורדים מהעץ וכן מוכנים לעשות כמה שינויים שביקש בית המשפט. נכון, בעצם הם מודיעים על שלושה שינויים שהם מוכנים לבצע בהסכם הקואליציוני ביניהם. שניים מהם נוגעים לתקופת הזמן של חצי שנה. אם את זוכרת, בהסכם הקואליציוני כתוב, חצי שנה לא מבצעים מינויים בכירים, ולא הולכים לחקיקה, בכלל, שלא נוגעת לקורונה. ופה בנקודה הזאת הם אומרים, למעשה, מה זה משנה? אם יש לנו את הרוב בכנסת, אז אנחנו יכולים לשלוט בחקיקה, גם בלי הסעיף הזה, וכנה לגבי מינויים בכירים, אם לכל צד יש זכות וטו, אז גם פה מה זה משנה? אז נמנה מה שבהסכמה ומה שלא לא נמנה, ולכן הם מודיעים לבגץ שהנושא הזה של החצי שנה מבחינתם ירד מהפרק, ירד מההסכם. עוד דבר שהם מודיעים לבגץ לגבי קווי יסוד. על פי חוק הממשלה חייבת להציג קווי יסוד, בהסכם הקואליציוני כתוב, אנחנו לא מגישים קווי יסוד עד אחרי הקורונה, שאז נגבש אותם. אז פה הם עודים לבגץ, אנחנו כן ננסח קווי יסוד ונציג אותם לכנסת בזמן השבעת הממשלה. מה לא מופיע בשינויים שהם מתכוונים אולי, שבגץ אולי יכריח אותם לעשות? לא לגבי, אין שם אף מילה לגבי הוועדה למינוי שופטים, דבר שהשופטים מאוד מאוד, ראינו בשופטי העליון, מאוד התעסקו בנקודה הזאת, שאלו שאלות על העניין הזה, אז אין התייחסות לגבי הנושא הזה. עוד דבר שמופיע בעתירה ואין התייחסות זה נושא מספר השנים שהממשלה תכהן, הם הרי הסכימו שיהיו 3 שנים בלבד, החוק קובע שהכנסת נבחרת 4 שנים, זה יכולה להיות בעיה. יש עוד נושאים שיכולים להיות בעיה מצד השופטים, שאין להם התייחסות, אבל 3 הדברים האלה כבר הסכימו לשנות. כשדבר אלינו בלוח זמנים, 11 שופטי העליון צפויים למסור את פסק הדין עוד לפני יום חמישי, שזה בעצם היום האחרון של המנדט שניתן לכנסת, ובכחול לבן כרגע חוששים. חוששים מאוד, כי למעשה הם פוחדים ש... צריך לזכור, כל הדברים הבעייתיים מבחינה חוקית שיש בהסכם הזה, שינוי חוק יסוד הכנסת, שינוי חוק יסוד הממשלה, כל השינויים האלה נועדו להבטיח את החילופין בעוד 1.5 שנים, שנתניהו מעביר את השרביט לבני גנץ. אם בגץ ייקח לגנץ את הביטחון הזה, את הביטחונות הללו, אז למעשה הוא יצטרך להיות תלוי בנתניהו, הוא יצטרך להחליט האם הוא הולך לבחירות, שזו בחירה מאוד רעה מבחינתו, או שהוא הולך להסכם של כבוד. אם נתניהו מושבע, שברת נתניהו מושבע באופן רגיל לראשות הממשלה, בני גנץ אין לו שום מעמד בזמן הזה, ראש הממשלה החלופי לא קיים כי הבגץ פסל, וזה בחירה מאוד רעה מבחינת גנץ, ולכן החשש שלהם שלא יהיה להם כבר זמן לחשוב יותר מדי איך לעשות ומה לעשות, אם בגץ באמת פוסל את אותם ביטחונות שמצפה להם. כן, תקופה הפכפכה, ועוד עניין נוסף, התחמתי היועץ המשפטי לממשלה אביחי מנדלבליט, מגיש הערב לבגץ את עמדתו, לפיה בגץ לא צריך להתערב בהסכם הקואליציוני שנרקם. נכון, עמדה מאוד מעניינת של היועץ המשפטי לממשלה, אנחנו רגילים לראות סימביוזה מוחלטת בין עמדת היועמ"ש לבין השופטים, ואולי זה נותן אינדיקציה לזה שהשופטים לא יתערבו, זה לא מבטיח שום דבר, אבל זה כן נותן איזושהי אינדיקציה, והוא קובע אחרי שעשו את 3 השינויים שדיברנו עליהם בהסכם הקואליציוני, אין יותר מה להתערב. כלומר, כל הסיפורים של ועדה למינוי שופטים וכולי, מבחינת מנדלבליט זה עובר, עכשיו נראה אם גם מבחינת השופטים. כן. אולי שאלה אחרונה ברשותך, תנסה להסביר לנו מה קורה בעצם עם הסוגיה הזו של מינוי בכירים, ביניהם המפכ"ל, למה זה לא קורה, איך בחסות הקורונה הדבר הזה לא קורה? זה בדיוק מה ששאלו השופטים אתמול בדיון, איך... מה הקשר בין הקורונה למינוי בכירים? אז הם באמת הסכימו שלמרות שכתוב בהסכם שחצי שנה לא ממנים בכירים בכלל, הם הסכימו שאם יהיו מינויים בהסכמה הם כן יביאו אותם, וזה לא קשור באמת לקורונה, והסעיף הזה הוא אחד הסעיפים שמופיעים בתשובה של כחול לבן והליכוד לבגץ היום, כך שלמעשה כן לסללה הדרך למינוי בכירים כמו מפכ"ל, פרקליט מדינה וכל אלה.
כן, מתי טוחפלד, תודה, אתה נשאר איתנו ומצטרף אלינו עכשיו על קו הטלפון שר העבודה והרווחה ושר המדע אופיר אקוניס, שלום ערב טוב. שלום ליטל, שלום מתי. אז אם היית צריך לאמר, תהיה לנו בסוף הדרך ממשלה או שאנחנו בדרך לבחירות רביעיות? טוב, אני לא מהמאמרים, אבל אני חושב שהעמדה שמדי דיווח עליה לפני דקה קלה על עמדת היועץ המשפטי, בעצם עמדה שאני הייתי אומר, המערכת הפוליטית ובראש ובראשונה הליכוד והשותפה גם כן למסע ומתן הקואליציוני, כחול לבן, אמרנו זה מכבר לבית המשפט העליון, אין מה להתערב לא בהסכם הקואליציוני ובוודאי לא בשאלת היכולת של ראש הממשלה נתניהו. אני מזכיר לך שגם הבג"ץ הזה עוד לא שמענו את העמדה הסופית של בית המשפט העליון, של השופטים. על אף שחוק יסוד הממשלה הוא מאוד ברור בעניין זה, אין ברור ממנו. ולכן אני אומר, לאמר לא הייתי צריך, אבל אני חושב שזה יהיה לא נכון מצדם של שופטי בית המשפט העליון לקחת את הסיכון של דרדור ישראל למערכת בחירות רביעית בסוף הקיץ או אפילו במהלכו. ובכל זאת, השר אקוניס, למרות הביקורות שנמתחו על בגץ, החליטו בכחול לבן ובליכוד כן לאמץ חלק מההמלצות של בגץ. יפה, היא נותנת. ובכן, הומלצים, היום המכתב שהוא עבר לשופטי בית המשפט העליון, יש חידוד בעמדות של הליכוד, ובוודאי של כחול לבן, ובוודאי בכל מה שקשור לאותו חוק נורבגי מדלג, ויש גם עוד נושאים אחרים, כפי שאת בעצמך ציינת. לכן עוד יותר ברור עכשיו שאין שום סיבה שברביעי או בחמישי עם סיום החקיקה תהיה התערבות של בית המשפט העליון בהליך הפוליטי. ההליך הפוליטי שמתקיים עכשיו בישראל הוא הליך פוליטי לגיטימי לחלוטין. אפשר לחלוק עליו, אפשר למתוח עליו ביקורת, אפשר לכתוב עליו תורי פרשנויות. זה בסדר, זו עם מהותה של הדמוקרטיה. האם יש משהו בלתי חוקתי בהסכם המתגבש? או בממשלה הולכת ומוקמת, לטעמי התשובה היא לא. אני מאוד מקווה שזאת תהיה גם עמדתם של שופטי ושופטי בית המשפט העליון, ונוכל בעזרת השם, לאחר ל"ג בעומר, להשביע ממשלה חדשה בישראל, שתוביל את הדבר הנדרש, וזה המשך הטיפול במשבר הקורונה. על אף שאני חייב להגיד לכם, ביושר ועם יד על הלב, הנתונים של היום ליטל הם עוד הרבה יותר טובים ממה שחשבנו. כן, אז אתה באמת היית שותף לדיונים בממשלה סביב ההקלות החדשות, וגם נכחת אתמול במסיבת העיתונאים של ראש הממשלה. האם אנחנו עומדים בפני עוד סבב הקלות, או מתי ישובו לפעילות בתי הכנסת, הקניונים? כי יש מי שתוהה איך קורה שאיקאה פתוחה ומקומות אחרים עדיין לא. כן, התשובה היא מאוד פשוטה. ככל שנתוני התחלואה ימשיכו ויהיו חיוביים, כפי שאגב היו היום, ואתמול, אני מקווה שזה יימשך גם בימים הקרובים, אנחנו נוכל להמשיך ולהקל על הציבור. זה נוגע לבתי הכנסת מצד אחד, זה נוגע לחופי הרחצה מן הצד השני, טיולים, הפעלת המתחמים של ההסעדה בבתי המלון, בבריכות שחייה שם, הרי אין הרבה טעם לבוא לבית מלון, אם אין בו בריכת שחייה לילדים וארוחת בוקר, לפחות, כן? לכן אנחנו עקב בצד אגודל, הם מתקדמים עם מתווה ההקלות הצודקת. אני הייתי מן השרים, לא הייתי אומר על עצמי, אבל כעובדה הבולטים שדחפו להוצאת המשק כזה או להחזרת המשק לעבודה. אני חושב שאנחנו במצב קריטי. היינו קרובים מאוד, כפי שהתבטאתי באחת מישיבות הממשלה, לקטסטרופה כלכלית. ועובדה היא שגם הערב, נתוני שירות התעסוקה שמצביעים על חזרה לא מספיק גדולה בינתיים, אבל בוודאי זה ייראה עוד בימים הקרובים, של עובדים למשק ולעבודה ולסיום החל"תי, בהחלט סימנים טובים לחזרת המשק למתווה, אני לא הייתי אומר הרגיל, אבל בוודאי לשגרת הקורונה החדשה. כשמה באמת קורה עם גני הילדים, הגנים הפרטיים בפרט, גננות שמסרבות לפתוח את הגנים עד שיקבלו הנחיות ברורות ממשרד הבריאות, כאלה שדורשים גם שיפוי על כל תקופת הקורונה? מה קורה עם העניין הזה? כן, אני נעניתי ויחד איתי הממשלה כולה לבקשתם של המפעילי המעונות היום, הפעוטונים והמשפחתונים, לגילאי לידה עד 3, שהם באחריות משרד העבודה והרווחה, לרשותי לדחייה לעשרה במאי, כלומר ליום ראשון הקרוב. בשעה זאת, לא יודע אם אתם יודעים מזה, אז עכשיו אתם תדעו,
בשעה הזאת התקיים מסע ומתן, הייתי אומר, רב שיח בין מנכ״ל משרד העבודה והרווחה, מנהל אגף מעונות היום במשרד, וראשי הארגונים, שבו מציגים את המתווה שאנחנו הצענו, ושעדיין נמצא במסע ומתן בין משרד העבודה והרווחה, האוצר והבריאות, להבטיח ליטל שני דברים. הדבר הראשון, בריאותם של הפעוטות והצוותים המטפלים, לא פחות חשוב, גם הצוותים וגם הפעוטות עצמם, וגם אותו עניין שהזכרת בשאלתך, השיפוי הכלכלי, הכספי, לאותם מפעילי מעונות. זה שני דברים כבדי משקל, אני מאוד מקווה שהלילה נתקדם, שמחר נוכל להציג את המתווה בצורה מסודרת גם לציבור וגם למפעילי המעונות, וגם להגיע להבנה עם משרד האוצר על השיפוי הכלכלי, ולבוא ולומר שהיעד שהצבנו, 10 במאי, אכן אנחנו עומדים בו כולנו. אגב, זה לא רק אני והממשלה, זה גם מפעילי המעונות, וגם מפעילי הגנים הפרטיים, כן. וגם ההורים, שבוודאי ישמחו שהילדים הקטנים חוזרים סוף סוף למסגרות. שר העבודה והרווחה ושר המדע אופיר אקוניס, תודה רבה לך. תודה רבה לכם וערב טוב. ערב טוב. כן, מתי, הוא כאמור אומר שהוא לא רוצה להמר, אבל אין ספק שלא הליכוד ובטח לא כחול לבן רוצים ללכת לבחירות רביעיות. כן, לא רוצים ללכת לבחירות, ואני חושב שבליכוד חוששים מתרחיש אחד. הרי הכל קורה ביום חמישי, גם הסיום המנדט זה ב-12 בלילה, ומתישהו, כמה שעות לפני זה, אני לא יודע בדיוק כמה, בג"ץ ימסור את החלטתו. יש נקודה אחת שהיא פתוחה, שבג"ץ לא הסכים לתת עליה תשובה, וייתכן שעד יום חמישי, עד שהליך החקיקה יושלם, הוא גם לא יסכים לתת את התשובה, וזה לשאלה, האם נתניהו יכול להיות ראש ממשלה חלופי? כי החוק הנוכחי מדבר על ראש ממשלה שיכול לכהן תחת כתב אישום. אבל מה קורה לגבי ראש ממשלה חלופי? אמנם החוק החדש יקבע, זה שממציא את המושג הזה, ראש ממשלה חלופי, כן. הוא יקבע שזה אפשרי, בג"ץ יכול לפסול את הדבר הזה, והדבר הזה יוביל לבחירות. השאלה היא מה יקרה? אם כבר לא יהיה זמן לעשות שינויים, נתניהו יצטרך בתוך שעות להחליט האם הוא הולך להשבעה או לא, וזה דבר שבליכוד מאוד חוששים ממנו. כן, זה הולך להיות שבוע מעניין מאוד. מתי טוחפלד, ישראל היום, תודה רבה. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחרי התחקיר המיוחד על ארגון הפתח שמביא ברוך ידיד. הפסקה קצרה, כבר חוזרים. עכשיו אנחנו עם תחקיר מיוחד של ערוץ 20. בחסות משבר הקורונה, מבססת הרשות הפלסטינית באמצעות תנועת הפתח את אחיזתה במזרח ירושלים. פעילי שטח של ועדות החירום כהגדרתן פועלים בשכונות במזרח העיר ואוכפים את ההנחיות של הרשות הפלסטינית באמצעים אלימים. כל זאת, על אף שמדובר בשטח תחת ריבונות ישראלית מלאה. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, ערב טוב. ערב מצוין. אתה מביא לנו את התחקיר הזה וגם את הפרטים. נכון. רק הלילה עצרה משטרת ירושלים 7 תושבי מזרח העיר בחשד שקיימו קשרים אסורים עם הרשות הפלסטינית, אגב בהם אדם שנושא דרגת אלוף ברשות. לפני כחודש מערכת הביטחון הישראלית מונעת בצו את תנועותיו של עדנן ריט, מושל ירושלים, נראה אותו בכתבה, ואוסרת עליו להיפגש עם שורה של אנשי פתח ואנשים בכירים ברשות הפלסטינית. בחסות הקורונה, ממש בימים האחרונים, מצטרף שחקן חדש למאבק של הרשות הפלסטינית לחדור לזירת מזרח ירושלים. לשחקן הזה קוראים ועדות החירום של הפתח. מי הן, מה הן עושות, מדוע הן קיימות, כדאי שנראה בכתבה. فلسطين تاج على الراس في العين وفي قلوب الناس عشق المجروح جوا الروح مع الله. מאז החל משבר הקורונה, מפגינה הרשות הפלסטינית פעילות רבה מאוד בשטחי מזרח ירושלים ובניגוד להסכמים. במסגרת זו אף שלחה הרשות את השר לענייני ירושלים מספר פעמים אל בתי החולים במזרח העיר. אנחנו נוואג'ה כמה יוואג'ה العالم وفلسطين هذا الوباء الخطير وباء كورونا, ولكن في نفس الوقت ايضا نحن مستمرين في مواجهه الاحتلال الاسرائيلي وهذه الهجمه. את עיקר הפעילות מטעמה של הרשות מובילות ועדות החירום של הפתח שקמו ערב המשבר. אלו למעשה משמשות כשלוחה של הרשות בכל האמור לטיפול בקורונה במזרח ירושלים. הוועדות האלו פועלות בשטחי C,
ובמזרח העיר, במקום בו אסורה פעילותה של הרשות הפלסטינית. بعد تفشي يعني بعض الاصابات في منطقه شمال غرب القدس وفي منطقه كفر عقب بالتاكيد كان لابد من اتخاذ بعض الاجراءات والتدابير التي ساتلوها عليكم في هذه الاوقات والله احنا تابعين بتعليمات من فخامه الرئيس محمود عباس ابو مازن واوكل المهمه لمحافظ القدس المحافظ عدنان غير هذا قرار للسياده الفلسطينيه العاصمه ان شاء الله بالبرسومين الاخرونين متامن של ועדות החירום נכתב באופן מפורש כי פעילותן היא במסגרת המאבק הפלסטיני על הריבונות במזרח ירושלים. הלג'אן הזה שעבייה היא עברה עם אבנאי אבו אשר, אבנאי פתח في المحافظات في المدن في القرى ורואסע אל אקלים אלי הם في בורבותם בשעב כונם אולד שעב مش אולד אג'הזה אמניה או فالناس بتأمن لهم بيكون في ثقة انه هذا ابن مخيم برضو مننا وفينا وبنعرف امه وبنعرف او ישنا مكتوبين ميم شم بدوي موكار وبركي מאוד בכל הנעשה בסמטאות העיר העתיקה הסכים לשוחח איתנו מבלי שנחשוף את זהותו וזאת מתוך חשש לחייו مش زي الاجهزة الامنية اللي بفوت بده يفرض الاشي او هو مش من هون لكن هي جزء من فتح لكن هي جزء هم هدول كلياتهم تحت لواء اللي بيمثل السلطة هي فتح حتى في انه في ترابط في ترابط الناس بين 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 اللجان الشعبية هذه والمؤسسات الأجهزة الأمنية صاروا هم برضو فعالين في كمان صار وزير ابن البلد وبرضو المحافظ عدنان اللي هو كمان ابن البلد وولاد البلد يعني مقربين للناس والمحافظ اللي ما بحبهم مش بكرههم مش هل هي برايك مصادر قوة لبعض السياسيين الفلسطينيين؟ طبعا احنا عنا كل واحد فينا رئيس الحمد لله المحافظ عدنان غير باسم كل المؤسسات والفعاليات في هذه المنطقة ورحب بقوات الامن اللي احنا كمان سندهم واحنا دائما نحتفظ وان شاء الله هذه الوقفة بنشاهدها على ابواب المسجد الاقصى ان شاء الله هاي قواتنا الفلسطينية بتكون داخل القدس اللي اليوم بتعاني من اهمال مبرسومين متام افتح عليه كي كيام شيتوف بولا هدوك بين منجنوني הביטחון الفلسطينيين لوعدات الخيروم כאשר נפרסו כוחות יחידה 101 הפלסטינים במזרח ירושלים באחרונה, קיבל את פניהם מזכ"ל הפתח במחוז, שדי מטור, הנראה כאן בסרטון. אני פתח בתמפל על סייד הפלסטיני פי שקל עוד. טבעה, מה היא כולה, סייד הפלסטיני היא פתח. אל הדף האסטרטיגי, אולן, תשנית אקבר נס. מענתו, לוז'אן טווארה היא וירע על סולטה לתנפיז על אשראעת في داخل مناطق سيادي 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 انا هون محل ما ممنوع على القوات الامن الفلسطينيه تشتغل انا هون دكتوره يعطيك العافيه كل الشباب واحد مع عشان كل واحد يروح معه اختار واحد يروح معه جمال روح معه جمال بس في النهايه في اجراءات لازم تكون حاسمه هويات الشباب معنا سيارتهم معنا كل احترام هو بقول لك طلبنا اذن من لجنه الطوارئ كل احترام لجنه الطوارئ بس اظني حطينا خبر على كل الاعلام امبارح إنه الأمن هو من يتولى بتونيا وليس لجان الطوارئ. ועדות החירום של הפתח היו מעורבות באחרונה בשורה ארוכה של תקריות אלימות, גם נגד תושבי הרשות הפלסטינית, הן שאחריות למשל לרציחתו של תושב שכם, פעילותה נאסרה על ידי מושלת רמאללה ברשות ועל ידי מושל ג'נין, אבל בזמן שהרשות מונעת את פעילותן בשטחי A, הרי שהיא מעודדת את הפעילות הזאת בשטחי ירושלים, אלו הם גם הוועדות שלפי גורמים ברשות הפלסטינית יקבלו על עצמן את האחריות להוביל את המאבק העממי הפלסטיני בשטחי ירושלים, כאשר תתחיל ישראל ליישם למשל את סעיפי תוכנית המאה של הממשל האמריקאי. محافظ على انه وراثنا كل واحد احنا بيشتغل في اي دوله احنا على انه وراثنا لانه هو افهم منا احنا ما بنقدرش نتعدى حدودنا بس بالفعل عاملين شيء طبعا بالنسبه للوضع جوا انا بتوقع انهم عاملين يعني رغم انهم مقصرين توشבים بمזרח ירושלים מתלוננים על היעדר השירותים האזרחיים מצידם של שלטונות ישראל מה שמאפשר לפתח להיכנס אל תוך החלל מה כל הלכלוך הזה בשביל מה הרשת הזאת טוב, פעם היה סכנה, זורקים אבנים, לא אבנים, אין בעיה. עכשיו אין סכנה, אין כלום.
למה זה נשאר ככה? איזה תטלע על השוארע בלעודס, בין אלעודס אלגרבי ושריעי כבר מן אלארד השם עד המורים שדה יענו הום ידחלו על אלפרארי לחלטו ישראל, הגב תעקי אבל זה סך هذا الصح هذا الكلام السليم كيف كيف دخلت على الفراغ مزبوط اسرائيل بتاثر في من يهد محلها مزبوط انا بشهر رمضان يا عم انا مش فاهم انا شو فتح بالسخط فتح ابو فتح شو فتح هذه في ناس هون في البلد لما بتشوف الحكومه بتاثر في شغله بتسويها המצב הכלכלי במזרח ירושלים אכן ירוד ביותר וסוחרים מדווחים על ירידות חדות בהכנסותיהם ובכל זאת, כבר כעת דורשים רבים במזרח העיר את פתיחתם של המסגדים מחדש. بس المفروض الاقصر ليش مغلق عندك مساحات كبيره من المفروض انه يفتحوا البغنيه البر جوا بلاش جوا بلاش سووا مساحاته مرحاق مرحاق هو بده يفتح ولا بده مسكر لازم يفتح ليش مسكر لما تم رخصوا في المسجدين بالكنيست بزي لا يدع لما אבל بشيء جام בוא נגיד שאין אנשים בגלל שזה תיירים, זה בסדר. אבל כל המקומות, המסעדות בשער יפו, ברחוב יפו, במוסררה, החניות, זה פתוחים. למה סוגרים את זה? אני לא יודע למה. זה בעיה אם מישהו הולך להתפלל בו או בו, זה לא בעיה. הרשות הפלסטינית ממשיכה בהסתה נגד ישראל ומגייסת לשם כך גם את המסגדים בהר הבית, שהפך בשנים האחרונות לסוגיה הנפיצה ביותר בסכסוך הערבי-ישראלי. בימים בהם סוגיית הריבונות עולה על הפרק, עלולה ירושלים להפוך שוב למוקד האימות המרכזי הבא, ויש להניח שוועדות החירום של פתח ישחקו בו תפקיד מרכזי. כן, ברוך, אתה מביא לנו את הסיפור הזה, ותנסה להסביר לנו באמת על אותה מעורבות של בכירי רשות פלסטינית, בעלי תעודות זהות כחולות במה שקורה שם במזרח העיר. נכון, ראשית כל נאמר שחוק היישום אוסר על הרשות הפלסטינית ועל מנגנוני הביטחון שלה להפעיל תושבי מזרח ירושלים או בעלי תעודות זהות כחולות, אבל זה לא מפריע למציאות. פאדי אל-הידמי הוא היום השר הפלסטיני לענייני ירושלים, לאחרונה נעצר. שדי מטור שראינו כאן הוא מזכ"ל הפתח, תושב ואדי ג'וז, תעודת זהות כחולה. עדנן ריט, המושל, תושב ואדי ג'וז, תעודת זהות כחולה. הוא מושל ברשות הפלסטינית. מועטה סמטיים, הוא ראש משרד ירושלים אצל אבו מאזן, בלשכה, בעל תעודת זהות כחולה. בילאל אל-נאצ'ה, שנעצר הלילה, הוא קצין בדרגת אלוף, הוא יושב ראש הכנס העממי למען ירושלים. יש עוד רבים, יש עוד עשרות. חלקם פועלים בדירות מסתור במספר שכונות סביב ירושלים, והרשות פשוט מצפצפת על חוק היישום, האנשים פועלים באופן גלוי לחלוטין. אתה מראה לנו בעצם סוג של תקדים גם, שהרשות הפלסטינית פורסת כוחות צבאיים במזרח העיר. נכון. באחרונה אותן ועדות חירום פעלו בכוח ובאלימות נגד תושבי מזרח העיר, בשכונות כמו כפר עקב, כמו בקלנדיה, בשועפאט, מה שהביא לכך שיחידה 101, זאת יחידה מיוחדת, מעין סיירת פלסטינית, הוקפצה מיריחו ונפרסה בכפר עקה, בקלנדיה, באזריה, וחלקם אפילו במחנה הפליטים משועפת. זה שטח ירושלמי ריבוני לחלוטין. חלקו מחוץ לגדר, חלקו בתוך, אבל כוחות ביטחון פלסטינים נפרסו בירושלים הבירה. כן, כשאם אותן ועדות החירום שציינת של הפתח הפגינו אלימות כלפי בני עמם, לא מן הנמנע שהם אותה אלימות תופנה גם כלפי ישראל? אנשי הוועדות כבר היו מעורבים במספר אירועים באזור שכם, באזור שילה. יש עדויות של חקלאים ישראלים ופלסטינים. הם הקימו מחסום בציר 90 בצומת הג'יפטליק. הם הקימו מחסום בציר 90 ליד פצאל. שטח C מובהק לחלוטין. הרשות, בעוד שהיא מונעת מהן לפעול בשטחי A, היא משחררת את הרסן, הם פועלים חופשי לגמרי בשטחי C, כדי להסב לישראל נזק או כאבי ראש,
בטח בקו התפר. כן, ואפשר אגב להפנות חצי אשמה גם לממשלה שנתנה לכל האזור הזה להתרופף, גם הטורקים שמנסים לאחוז שם במזרח ירושלים, אבל אנחנו עם עניין נוסף הערב, הרשות הפלסטינית מבקשת מישראל רשת ביטחון כלכלית של 500 מיליון שקלים בחודש בעקבות הקורונה, אבל במקביל מודיעה כי היא תמשיך לשלם קצבאות למשפחות האסירים הביטחוניים, ומצטרף אלינו בנושא המשפטן מוריס הירש, ראש המחלקה המשפטית של מבט לתקשורת פלסטינית, לשעבר ראש התביעה הצבאית באיו"ש. שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב. אז האם ישראל תעביר לרשות הפלסטינית כסף שעובר בחלקו לתמיכה בטרור? מה שקורה באמת, זה לא יאמן. ב-2018 חוקקה מדינת ישראל חוק שאומר שמתוך הכספים שישראל גובה ומעבירה לפלסטינים, יקוזז הסכום שהרשות הפלסטינית משלמת מדי שנה כפרס לטרור. מדובר בסכומי עתק. מדובר במאות מיליוני שקלים בכל שנה ושנה. והחוק באמת התקבל לאחר לא מעט ביקורת, לא מעט עיכובים, חלקם מצד בכירי הממשלה נקרא להם, אם לא הבכיר ביותר בתוך הממשלה, אבל בסוף דעתם של חברי ועדת החוץ והביטחון גברה, והחוק עבר בקריאה שנייה ושלישית ברוב עצום. החוק הופעל בפעם הראשונה בפברואר 2019, מיד הוא בסמוך לאחר הרצח של אורי אנסבכר, ופעם נוספת בדצמבר שנה שעברה. אבל מתחילה... השאלה הנשאלת היא למה ישראל לא מחוקקת מחדש את החוק הזה? אין צורך לחוקק מחדש, רק צריך לקבל החלטה... שמפעילים אותו למעשה. ועדת השרים לענייני ביטחון צריכה להתכנס ולקבוע מהו הסכום שהרש"פ שילמה בשנה שעברה, ב-2019, לטרור, ולאחר מכן קורה באופן מיידי שמקזזים את הסכום הזה. שר הביטחון להבנתנו כבר גיבש את הדוח הזה, והוא מונח ומחכה. זו חובתו בסמוך לאחר סיום השנה. פשוט ועדת השרים... הוא אגב התהדר בעובדה שהוא מקדם את החוק הזה בתחילת הכהונה שלו, אז איפה זה עומד? הוא גם קידם את ההחלטה הנוספת בדצמבר שנה שעברה. אין ספק שהוא לפחות בגישה שתומכת ביישום החוק הזה, אבל שום דבר לא קורה. אנחנו כבר במאי, הכספים משולמים, מועברים לרשות. הרשות משתמשת בכספים האלה כדי לתגמל מחבלים. כשמה הסכומים, בוא ננסה להסביר לצופים שלנו, בכמה הרשות הפלסטינית מתקצבת משפחות של מחבלים ושהידים? יש שתי קבוצות. מחבלים שבכלא או מחבלים שהשתחררו, שנה שעברה 517 מיליון שקל. 55 מיליון שקל בחודש, רק על הנושא הזה. עוד סדר גודל של בין 150 ל-250 מיליון שקל הולך לתגמל או לתת פרס למשפחות של המחבלים ההרוגים. שזה אגב, אם אני לא טועה, משהו כמו המשרד השלישי בגודלו, נכון? ברשות הפלסטינית, משרד לענייני אסירים. הסכומים האלה ביחד הם סדר גודל של כ-7% מכל התקציב של הרש"פ. הכספים שאנחנו גובים ומעבירים להם, זה 50% מהתקציב שלהם. בלי הכספים האלה, הם לא יכולים באמת להוציא לפועל את התוכנית הזאת. אנחנו נותנים להם את הכסף הזה. עכשיו, הנה האבסורד הנוסף. הרשות הפלסטינית מבקשת מישראל רשת ביטחון. אז לא רק שלא מפעילים את החוק, מבקשים מאיתנו כסף. והממשלה, שר האוצר, משרד האוצר, אכן בוחן את הדבר הזה בחיוב. מכוח מה? יש שלושה חוקים שמסדירים את היחסים הכלכליים שלנו עם הרשות, שני חוקי יישום שמסדירים את העברת המיסים האלה, גביית המיסים והעברת המיסים, וחוק הקיזוז. את חוק הקיזוז לא מפעילים, שני החוקים האחרים לא מזכירים אפשרות לתת לא מקדמה ולא רשת ביטחון. פשוט הולכים לקחת את המיסים שלי, כן. שלך, של משפחות השקולות, במקום לתת אותם לנכים, לעצמאים, לניצולי השואה, לתת אותם למחבלים שרצחו ישראלים. לא על מה אבל שום מה. כן, זה באמת. ושקט. אין פה צעקה, אין פה צעקה שהכספים לא, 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 לא מנוקים מלכתחילה. כן. איפה הייתה הממשלה? ואתה גם... אגב, מוריס, מגיש היום עתירה בעניין הזה. אני לא הגשתי את העתירה, אני עושה את המחקר שלנו מתוך מבט לתקשורת פלסטינית, אנחנו היינו מעורבים גם בגיבוש ובקידום החוק. העתירה מוגשת על ידי פורום משפחות השקולות, האנשים שעתידים
לשלם את המיסים ולממן את הרוצחים של הילדים של עצמם. ובינתיים התשובה היחידה שהתקבלה היא שאנחנו נמצאים במסע ומתן, בבדיקה, לא ייתכן שהדבר הזה יתקדם. כן. גם אין סמכות משפטית, גם אין היגיון, זה ההפך של ההיגיון. זה פשוט מסולף, בלתי מתקבל על הדעת, שאזרחי ישראל ישלמו פרס לרוצחי ילדינו. כן, ואגב, העניין הזה מתקשר בדיוק בעניין שאתה הבאת, כי זה רק הוכחה לאובדן המשילות, הריבונות, העובדה שהממשלה צריכה להפנים שיש לנו מדינה ריבונית משל עצמנו. נכון, מדויק לחלוטין. בכירי הרשות אמרו רק באחרונה, שימו לב, שגם אם נשאר דולר אחד בקופת משרד האוצר, הוא הולך למשפחות החללים וההרוגים. נוצרה פה מערכת של יחסי גומלין. הם יפיצו הסתה ושנאה כאילו ישראל מדביקה את האוכלוסייה בכוונה, ואנחנו נעביר להם 500 מיליון שח מדי חודש לבקשתם למשך חצי שנה כדי שלא יקרסו. 3 מיליארד שקל? בחצי שנה. מהכספים שלנו. בלתי נתפס, בלתי נתפס. מוריס הירש, מכון מבט לתקשורת פלסטינית, ברוך ידיד, ראש דסק ערבים. תודה רבה לשניכם על הדברים החשובים האלו. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, חזרנו ועכשיו אנחנו עם העניין הבא. תלונה לרשות התאגידים, חשד לשימוש פסול בכספי עמותה של ארגון שמאל קיצוני. הלל ביטון רוזן, אתה מביא לנו את הסיפור. לצדך, נגיד, עורך הדין ערן בן ארי, יועץ משפטי לתנועת אם תרצו. שלום, ערב טוב. ערב טוב. הלל, אתה קודם כל עם הפרטים. כן, אז באמת בשיתוף פעולה עם ארגון אם תרצו, נחשף שבאמת עמותת תורת חיים בעצם שילמה, רגע, סליחה, אני מתקן את הציד, תורת צדק, משלמת משכורות עתק לראשיה. זאת אומרת ש47% מתוך אותו שכר, אותו תקציב של עמותת שמאל הקיצונית, הולך למנכ״ל העמותה. ביחד איתו יש עוד בחור בשם גיא הירשפלד, הפעיל אנרכיסט שבעצם כבר שנים רבות מתאמר בחיילי צה״ל. את השכר שלו הם לא מוכנים לחשוף, אבל שכר של מנכ״ל עמותה היום, שהתקציב שלה עומד על 933 אלף שקלים בשנה, זה 38 אלף שקלים בחודש, בשנת 2018, מאז חלפו שנתיים ועדיין הדוחות לא פורסמו. אז באמת אנחנו מביאים את הסיפור הזה, פרסום ראשון שלנו כאן בערוץ 20. חשוב גם לציין ולהגיד, לפני שאנחנו עוברים ונשמע את עורך הדין שהגיש את אותו מכתב לרשות התאגידים, שבואו אנחנו אולי ככה לספר, אולי הצופים שלנו יופתעו ואולי לא. בעצם מי שמשלם לאותה עמותה שהתקציב שלה הוא 900 אלף שקלים, מתוכם 700 אלף, זו אותה הקרן החדשה, אותה הקרן שבעצם מתיימרת להיות לרווחת כלל עם ישראל. מסתבר ששוב פעם, היא מממנת אותם גופים בעצם שאני קורא להם עמותות שמאל אפילו מסוכן. וחשוב גם להבין שבעצם הלב של הדברים פה, מעבר למה שהבאנו בכתבה, מעבר גם למה שהעורך דין תכף ירחיב, העניין הוא כזה, בסופו של דבר, אותם תורמים שתורמים לעמותות האלה, הרבה פעמים הם מאמינים לדברים שכתובים שחור על גבי לבן במטרות העמותה, למשל באותה עמותה בתורת צדק, מה כתוב? כל אדם נברא בצלם אלוקים, אנחנו פועלים לחופש דת, לכלל הדתות, בכל מדינת ישראל, יהודים, ערבים ונוצרים, נשמע מאוד מלבב ויפה, ואותו כן. פילנטרופ תורם, למעשה, להתאמרות בחיילי צהל, לפגיעה מסוכנת וחמורה מאוד שמתבצעת גם ביהודה ושומרון וגם בשאר עבודתם של חיילי צבא הגנה לישראל. ומתוך זה, בסופו של דבר, התרומה הולכת לכיסם של המתאמרים. אף נגדיל ונאמר שבסופו של דבר, בן אדם שמפריע לעבודתם, עבודת הקודש של חיילי צבא הגנה לישראל, מסתכר עשרות אלפי שקלים בחודש. תכף לאחר סיום דבריו של עורך הדין, נביא את תגובתם המעניינת. אז בוא באמת נשאל אותך, עורך הדין ערן בן ארי, אתם בעצם אלה שהגשתם את התלונה לרשות התאגידים? נכון, במסגרת הפעילות של אם תרצו, מעבר לפעילות בשטח המבורכת שמגנים על חיילי צהל, מול אותם אנרכיסטים שמנסים לעצר את צעדיהם, להטריד אותם, אז אנחנו, יש לנו שלוחה אחת שבשטח מצלמת אותם, מתעדת אותם, הציבור העוקבים אחרינו באתר אם תרצו מכיר את זה. מעבר לזה, אנחנו במחלקת המחקר עוקבים אחרי ההתנהלות הכספית של העמותות ששולחות את אותם פעילות,
פעילים אנרכיסטים שמטרידים את חיילי צה"ל כדי להגן על החיילים, אנחנו עושים את זה. כן, אפשר לראות את העתירה כרגע על המסך, כן? אנחנו מגלים תמונה מדהימה. זאת אומרת, אם רק בתחושה שלנו הייתה שהציבור הוא סך הכל תומך בנו, ואנחנו לא מבינים מי תומך בצד השני יותר מדי. מה זה אומר תמונה מדהימה? תסביר לנו. התמונה היא כזאת, מזכורת של מנכ״ל בעמותה של פחות ממיליון שקל, מגיעה למאות אלפי שקלים, עד כדי 47% מהתקציב של העמותה, רק לכיס של המנכ״ל. אין לזה אח ורע, הדבר הזה הוא מדהים. אנחנו טוענים שזה שימוש אסור, בניגוד לדין, מהווה חלוקה אסורה של כסף לכיס של האדם הזה שעומד בראש העמותה. הדבר הזה הרבה יותר חמור, מאחר והוא גם חבר העמותה, הוא לא רק מנכ״ל העמותה. וואו. זאת אומרת, החברים דואגים לחברים, מתכסים במטרות ציבוריות. ארגון שהוא נטו ארגון כלכלי, ולא איזושהי עמותה למען מטרה נעלה כזו או אחרת. אחרי שרואים את המספרים ורואים איפה הכסף עובר, מבינים שאידיאולוגיה גדולה זה לא, כסף גדול זה בהחלט כן. כן, אז אתם מביאים איזושהי תגובה על העניין הזה, יעלה? כן, אז באמת מר אריק אשרמן, שהוא מנכ״ל אותה עמותה, ובאמת עומד בראשה ביחד עם אותו גיא הירשפלד, הידוע לשמצה, בעצם אומר דבר כזה, המשכורת שלי היא רק 18,500 שקלים בחודש. בכדי להטיל דופי על תואר המידות שלנו, לא לוקחים בחשבון שהנתונים כוללים את התשלום, עבור לפחות 1,000 קילומטרים בחודש שאני נוסע, ועוד החזרי הוצאות גדולות, שלא לדבר על מה שאני לא מקבל חזרה. אז באמת עם שכר של 38,000 שקלים בחודש, ליבנו יוצא אליו באמת שהוא לא מקבל גם החזרים על שאר ההוצאות. אז באמת לאחר, אני יכול להגיד ששוחחתי עם הבן אדם הזה חצי שעה בטלפון, ובאמת נתנו לו את הזכות להביא תגובה ארוכה ויפה שנמצא גם באתר ערוץ 20. הוא אומר דבר כזה, הדבר הפחות גרוע שהוא אומר, אני בעצם לא פציפיסט, ילדיי משרתים בצהל, אני רב רפורמי, אני חשוב לי באמת שיהיה ריבוי דעות וגיוון, אני נגד עוול באשר הוא. אבל כאשר אנחנו באמת יורדים לעומקם של דברים ורואים כל מיני חומרים, גם מצולמים וגם מוקלטים, אנחנו שומעים גם אותו וגם את שותפו לאותו פשע, כן, צריך לקרוא לדבר הזה פשע, רואים אותם פשוט דוחפים לפנים של החיילים באמצע עבודת הקודש שלהם, מצלמות, מקללים, משמיצים, כן. ופשוט פוגעים במשימה החשובה שלהם. שזה אגב לא הארגון הראשון שאנחנו רואים שמתנהל בצורה הזו. כלומר, כולנו זוכרים את אנרכיסטים על הגדר, גם משם יצאו אנשים שהגיעו לכדי כתבי אישום. אתה רואה את שיטת הפעולה הזו גם בארגונים אנחנו אחרים? אנחנו עוקבים אחרי כל הארגונים האלה בצורה סיזיפית, מאחורי הקלעים, זה לא כל כך זוהר, זה לא כל כך סקסי. בכל זאת, האנשים של מחלקת המחקר עושים עבודת קודש ומצליחים לגלות ולבדוק את הנתונים, אבל אנחנו חייבים להגיד שהמקרה הזה הוא מקרה קיצוני. כדי לסבר את האוזן, על מנת לקבל אישור לתרומות, סעיף 46, ממס הכנסה שיוכרו במס לעמותה שיש לה כביכול מטרה ציבורית, המדד בעמותות כאלה שהן פחות מ-10 מיליון שקל, זה 22% לכל ההוצאות של ההנהלה וכלליות, שהן כוללות הרבה יותר משכר של המנכ״ל ושכר של שאר העובדים, והשירותי מזכירות והסחירויות והכל ביחד צריך להגיע ללא יותר מ-22%. פה רק שכר של מנכ״ל מגיע ל-47%. זה חריג בצורה קיצונית, ואנחנו קראנו לרשם העמותות גם להסיר מהעמותה הזאת את אישור הניהול התקין שהיא ביקשה פעם אחרי פעם אחרי פעם, ובסופו של דבר קיבלה. אנחנו מבקשים קודם כל להסיר את אישור הניהול התקין. אישור ניהול תקין צריך להגיע לעמותות שמקדמות מטרה ציבורית כלשהי. אי אפשר לחלוק על זה שהמטרה הציבורית של להשאיר את המנכ״ל היא לא מטרה ציבורית, שלשמה הקימו את העמותה, פטרו אותה ממיסים. אין ספק. ואנחנו מבקשים ממנו גם לפעול לפירוק העמותה, כי זאת לא עמותה, זה צינור אסור להעברת כספים לכיס של הפעילים המרכזיים שם. עורך הדין ערן בן ארי, היועץ המשפטי לתנועת אם תרצו, תודה רבה. הלל ביטון רוזן, אתה תמשיך לעקוב וכמובן תעדכן אותנו בתגובה של רשות התאגידים ומה עלה בגורל אותה עמותה. תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים.
חזרנו ולקראת סיום אנחנו עם קצת בשורות משמחות. החל ממחר, רשות הטבע והגנים פותחת כ-20 גנים לאומיים ושמורות טבע בכל רחבי הארץ לציבור המטיילים. עם זאת, מדובר בפתיחה במתכונת מיוחדת, במטרה להימנע מעומסי מטיילים בלתי צפויים. הכניסה לאתרים תתאפשר רק בהזמנת מקום מראש. ונמצא איתנו כאן אלדד חזן, מנהל שמורת הטבע עינות צוקים מרשות שמורות הטבע והגנים. שלום, ערב טוב. ערב טוב, ליטל. אז תסביר לנו איך הפרוצדורה הזאת הולכת להתנהל, איך הולכות להיראות בעצם, או איך הולכים להיראות אותם אתרים מהרגע של הפתיחה. טוב, אז קודם כל אנחנו מאוד מאוד נרגשים ושמחים לקבל את הקהל בחזרה לשמורות. אנחנו כמובן רוצים לעשות את זה בצורה הבטוחה ביותר שאפשר. ולכן אנחנו פעלנו לייצר מערכת לניהול העומסים, בצורה כזאת שתאפשר לכל הקהל להגיע וליהנות מהאתרים, ובו בזמן לשמור על אותו ריחוק חברתי. כלומר, תנטרו כל הזמן כמה אנשים נרשמו, הזמינו מקום מראש, כן. תציבו, יש איזושהי מגבלה לכל אז, אתר? אז כל אתר יש לו את מספר המבקרים שיוכלו להיכנס אליו, וזה נעשה בעבודת תכנון מראש. לכל אתר כזה אפשר להיכנס דרך אתר האינטרנט, להזמין מקום מראש, ולאחר מכן להגיע אל האתר בהפרש של עד שבוע. זאת אומרת, נוכל להזמין מהיום לעד שבוע הבא. מתי בעצם ייפתחו אותם אתרים? האתרים, 20 אתרים, נפתחים ממחר בבוקר. כלומר, כבר הערב אפשר להירשם מראש? כבר מהצהריים אנשים נרשמים, ויש לנו תנועה מאוד ערה במערכת הזאת, מערכת מאוד מוצלחת שהחבר'ה שלנו באגף תקשוב הצליחו להעמיד בזמנים יחסית מאוד מאוד קצרים. כן. איך אגב נראית השמורה שלך, שמורת עינות צוקים? אני מניחה שבתקופה הזו של הקורונה, הטבע קצת משתקם, קצת חוזר לעצמו, המקום נראה שונה? המקום נראה שונה במקצת, הקהל חסר. אנחנו כן מרגישים תנועה טיפה יותר ערה של בעלי חיים, אבל זה עוד מוקדם לגלות. אנחנו השתדלנו בשבועות שעברו מאז תחילת המשבר כן לנסות לשים לב לדברים האלו. הפעלנו מערכי ניטור, מצלמות שביל לתצפית על בעלי חיים, מכשירי הקלטה לאתרפים, כל מיני מכשירים שקולטים רעשים ביואקוסטיים. כן, כשיש לך אגב נתונים על מה כמות ההרשמה כרגע לאתרים? אני יודע שאצלנו מחר ומחרתיים ההרשמה היא לא גבוהה ועוד יש הרבה מקום, אבל לסוף השבוע, לפי מה שראיתי, אנחנו כבר כמעט ללא מקומות פנויים. כן, אז מי שרוצה יכול מעכשיו גם לטייל, כאמור, עם שמירה על כללי הריחוק החברתי. אלדד חזן, מנהל שמורת הטבע עינות צוקים, תודה רבה לך. תודה רבה, ליטן. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, המשך צפייה נעימה ולהתראות.